הראשון שלי מתחיל, לוקח טבק פלאפון וטרופונים. אז וואי וואי וואי, הלך עליי איי איי. החניכים לא מפסיקים לזרוק על הרצפה את הבדלים. אז וואי וואי וואי, הכל עליי. עם חדר מדיה תפוס, הפינג פונג עמוס, תמיד גם אפשר שוב לצאת למונה. רוצה שוב אקסל, שין שין מסתכל, כל כך מתסכל. אתה לא קונה אקסל כי אין על הטיולים של פנימיית שבילים, כולם פה נהנים, יוצאים שבת בבוקר אחרי התחנונים, עם חומוס וקצת כוח ופחית של שימורים. הם יודעים שאין על ההשכמות, גם אם הם קשות, עקצנו בשעות. אמן שאין ליווי, עכשיו אני חייב לשאול, ואם לא בקומונה, בספות במועדון, בקומונה בית שבילים. יאללה, קומונה כולם! אז היום שלי ממשיך, חוזר הפנימיה נותן לכולם כיף. אז גיא, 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 כולם בהיי איי איי. פתאום הוא גם רואה את ניר, עידו עמית ורותם מלקט איזה שיר. אז די נמאס, כל יום אותו מכנס. אז יאללה זיו מעיין, הן צריכות כבר קב"ן, נועה ומאיה קצת חיות בסרט. חוג של בישול, אימצנו חתול, דחפנו סלסול.